הייתי בהפגנה בשבתות. לבשתי את הלבוש הבדואי המסורתי באחת ההפגנות. שואלים אותי למה אני באתי להפגנה? אני אומר להם ולכם, כי זו חובתנו. זו חובתנו להשתתף בהפגנה ולהשתתף בהפגנות יחד איתכם. מען, מען, נתחת. למה אתם אומרים לי כל הכבוד? הרי זו חובתי כאזרח. אני אומר להם, אזרח, אני משתתף בהפגנות כי זו חובתי, כאזרח ערבי במדינת ישראל. לא משום שהדמוקרטיה קיימת נפלאה עבורי, אלא בגלל שאני חרד מכך שאם זו הדמוקרטיה, וזה מצבי בדמוקרטיה הקיימת היום, חרד אני מה יהיה לי ולבני עמי בצל הדיקטטורה הנרקבת. הדיקטטורה הזאת שבאה להגן על מי שנגדם הוגשו כתבי אישום חמורים, שבאה להגן על הדרעים ולהחזירם לשולחן הממשלה, שבאה להגן על עבריין מורשע בעשרות תיקים, בריון שנתניהו הפקיד בידו תיק חשוב, לא בגלל שנתניהו אוהב אותו, אלא כדי שנתניהו יוכל להרכיב את ממשלתו. נתניהו שמינה שרים שקוראים להשמיד כפרים ולהרוג ערבים, זאת ממשלת נתניהו. היהודים צריכים לדאוג יותר מהכל במדינה הזו, כי שרים כאלה מביאים לספירת הקץ של המדינה הזאת. אך אני מאשים יותר מכל, אני מאשים את האזרחים הערבים שנמנעו מלהצביע וגרמו לעליית הכנופיה הזאת לשלטון. החברים הערבים שלנו שנמנעו להגיע לקלפיות וגרמו לנפילת שתי מפלגות חשיבות, מפלגת בל"ד ומפלגת מרצ, ואם היו עולים ומביאים 4, 8 או 10 מנדטים, נתניהו לא היה מגיע עם בן גביר לשלטון. נכון. הימנעותם מלהשתתף, רבותיי, בבחירות גרמה לנפילת שתי מפלגות, וכך התוצאה הייתה לטובת הימין הקיצוני. אני מתבייש, אני מתבייש מהחברים הערבים שלא משתתפים בהפגנות, לא כאן ולא בבאר שבע ולא בתל אביב ולא בירושלים. אני מתבייש. אם אני מזמין אותם לפתת עדס, היו מגיעים בהמוניהם, מאות היו מגיעים למסיבת, סליחה, מסיבת אוכל מה שנקרא. אבל להפגנה חשובה לעתידנו ולעתיד ילדינו לא מגיעים, וזה כואב. אני קורא לרוב חבריי הערבים לצאת ולהשתתף בהפגנות לפני שיהיה מאוחר, לפני שיהיה מאוחר. תודה לכם, תודה רבה לכם.